מזל טוב, עומר. עומר, כשעיניך מביטות אל השמיים, אתה צופה במלאכים המשוררים מעל פני המים, כי שורשיך חזקים כספורטאי נערץ באצטדיון, שממחיש את כישוריו הבשלים כעץ אלון. שפתיך נאמנות לתפילת רועים, אמת. כרועה הנסתרות אתה מפזם חידת קוורטט, לחבריך שרואים כמה גדולה היא החוכמה, למי שיש יוזמה ותבונה מעצימה. לכן אני אוהבת ושולחת ברכתי, שתישאר אדם מקסים, נאמן ואמיתי, ותחלום רק על תקווה בשנתך המתוקה, ועל תורת הנאהבים גם תתברך בנשיקה.